הזכרת בעוד דברים שלא סיפרת לי? לא? אבל רציתי שתספר לי יותר על שהכרת את סבתא מה? על שהכרת את סבתא, כי את זה אנחנו לא מכירים. כל הסיפורים על המלחמה כבר שמענו בזה. איפה נפגשתם פעם ראשונה? באתם אליהם? אני באתי אליה הביתה. עם סבא וסבתא? לא. לבד? כן. נו, ומה חשבתם מההתחלה? נראה... פעם ראשונה נראה מה קורה. התחלנו, מלא הייתה חיילת. ונפגשתם כמה פעמים, או שיצאתם לא, יצאנו, שנה שלמה יצאנו, נפגשנו כמעט כל שבוע, וגם אחר כך התחילה לבוא גם אלינו הביתה, בית אליעזר, ולהיות ביום שישי ארוחת ערב. ומה סבתא חשבה עליה? בסדר, לא היה שום התנגדות. קיבלו אותה יפה. והחלטתם ביחד שמתחתנים? כן, בטח, אז מה? לא יודעת, אתה יצאת לה, אתה רומנטיקן חסר תקנה. בטח שהחלטנו שתהיינו ביחד. ותספר לי על ההכנות של החתונה. מה זה ההכנות? חליפה לא היה לי לחתונה. למה? כי לא היה כסף? לא היה כסף. אחד מן החליפה, אז מכנסיים שונות היו לי, ואת הג'קט, הבאנו ממישהו. וסבתא תפרו לה שמלה, או שזו הייתה שמלה מוכנה? לא, היא קנתה. קנתה שמלה מוכנה? עכשיו, כן. מאיפה היא קנתה, אתה זוכר? גם אז לא ידעתי. וסבתא אמרה לי משהו שאחר כך הלכתם לנופש, אחרי החתונה. כן, לאשקלון. לאשקלון? כן. בסוף שבוע? כן. באיזה יום התחתנתם? איזה יום זה היה? יום שלישי, 12 לאוגוסט. רצינו ב5 לאוגוסט, הלכנו לעולם, זה בעולם. בסיבוב הזה, אז מכירים שלנו היה קודם הם הזכירו לך. אז היה הדעה, אחרי זה, חשבו שיום שלישי זה יום של מזל. פעם חיפשו יום שלישי. אז תכין את זה ב-12 לאוגוסט. למה רציתם לחמישי? היה משהו מיוחד בחמישי? לא, תאריכים, אז לא היה משהו מיוחד, אמרנו חמישי, לא היה לך חמישי לאוגוסט. בחרנו ב-12 לאוגוסט, גם להורים של חגית, גם עכשיו, יש גם 50 שנות עושים אותו דבר, וגם התחלנו ב-12 לאוגוסט. טוב, אמרתי לשאול אותך. לא יודעת, תספר לי עוד איזה, תספר לי סיפור על אמא, על מנחם, על איזה ילדים הם היו. אמא שלך הייתה קשה מאוד. אמא נולדה באיזה יום? אתה זוכר? זה ב-23 יש תעודת לידה שלה באיזה מקום, אולי כתוב שם. יש שם, כל התעודות לידה של כולם. יש שם. אני אחר כך אסתכל. מה זה? דבר ראשון, שהיא הייתה בת חצי שנה נדמה לי, לא, פחות, אז סבתא רצה לצאת לעבודה. אז היא הייתה עוד תינוקת, אז לא היה מעונות או איזה כל זה. אז יודע, לקחנו איזושהי ילדה, בחורה, אני יודע לשמור עליה. היא כל כך, תגב היא חלתה. אז אתה
קיבלה חום, שסבתא באה הביתה וכל זה, הכל היה בסדר. הכל. אחר כך, היא רק רצתה לישון על הכתפיים. רגע שלחתי, שעות הייתי מסתובבת, לא יכולתי, הייתי נופל מהרגליים. לא יכולתי. גם בלילה הייתי שם את הראש, יושב פה ישן, שם אותו במיטה, וואו, איזה צעקות. בכי, מה זה בכי? אבל מה? חצי שנה היא עמדה. פתאום היא נמדה. מה עוד היה? אז דיברו שהשמש של תינוקות טוב, זה בריא באמבטיות שמש קראו לזה. סבתא הוציא אותה למרפסת, משהו מרפסת פתוחה, פתאום. הייתי בעבודה כנראה, אני באה יראה, זה שכזה, שאני רוצה כל זה אדום. מה זה קיבלה כביית השמש על הלחי? או זה נעשנו, קופת חולים, נעשו משחות, אבל תינוקת כן הייתה, שמנו לה קופסות של סיגריות, אז היה קופסות סיגריות מקרטון כזה, במקום שכמו יש היום של נייר טואלט, אז שמנו לה על היד, ידיים שלו, שלא תגרד, כל זה, הייתה צורחת, לא יום, לא לילה. ומנחם היה? וזה מנחם היה ילד לגמרי אחר, ילד נוח, לא עושה בעיות בזה, אנחנו אמרנו, עם ילד כזה אפשר גם להביא שלישי. לא עושה בעיות, והיה לגמרי אחר, זה היה, כלפי אמא שלך מנחם זה היה בין יום ולילה. תשקעו אותי לשום ישן, לא, שום בעיות איתו, לא היה. אבל זה גם יום אחד, מוצאי שבת, גם בבית ספר הוא התנהג יפה וכולם אהבו אותו, מה זה? כל המראות התאהבו בו. פעם הלכתי ביום עצמאות אצלנו, בפיאצה, אז פגשנו מורה אחת, והיינו חברים, באותה חברה היינו חיניקתים. אבל לא ידעתי שהיא מלמדת מנחם. אחר כך בצפון יש, שואלת מן עליזה, תגידי, מה שלום הבן שלי בבית ספר, בכיתה, בדיוק, מנחם. מנחם הבן שלך? הרי זה מלאך. מה זה יעבו אותו? מה זה היה? לא עושה בעיות, וכל... היה מנחם שהיינו יום מוצאי שבת, יצאנו אמא שלה, מנחם, אנחנו נטייל ברחוב. חזרנו, סבתא שמה פינג'אן עם מים להרתיח את הגז. איזה סבתא? חנה. הוא בא, נתן משיכה, פינג'אן, כל המים נשפכו על הפנים, על הגוף, על היד, אז לא היה מוניות, לא היה צדק לבית חולים, היה שכן, ביקשנו שיקח אותה ככה לבית חולים ליל יפה. באנו ליל יפה, היה שם רופא, לא ידע מה לעשות. היו שני חיות שבאמת טיפלו בו יופי. טיפלו בו יופי, אחרי כמה שעות הוא יצא, אבל זה כמעט, אני חושב שאין לו סימן אפילו. ושצחי והדר? צחי והדר לא ידעתם שיהיו תאומים? לא.
הזמנתי, סבתא הייתה בהיריון, לא יודעת, כן. ראיתי שבא האמת ליוסי, אני חושב שאני רוצה ללדת, כל זה. גם טלפונים לא היו בשבילים לעלות כל זה. אז יצא החוצה, נראה, פתאום פגשתי את משטרה. ביקשנו שהתקשרו לאמבולנס, הם התקשרו תקף באמבולנס, לקחו אותם, בית ילדות. אמא נולדה פה, הבית ילדות היה בברנדס, הדרך לברנדס שם, שלוש. זה לא היה בבית חולים? זה לא היה בבית חולים? בבית חולים, הבית ילדות היה פה. גם אנחנו כבר נולדת שם בבית חולים, גם בית ילדות לחוץ. כן. אז הבנתי שבא האמבולנס, לקח אותה וזה. אמרו לי שרק בבוקר יהיה לידה, אני חושב. הלכה פעם לקחו אותה לצילום, שחזרה כאן על הגלייך. היא חזרה, אז אמא מראה לי 2. נכנסתי להלם. לא היינו מוכנים לזה, זה היה, אז לא היה בצורה לעשות את כל האנטרצנט, הצילומים, כל הבדיקות, זה, כל זה. הייתי 2. לא, אמרו לי, בעד הבוקר. הולך מהלך. אמא ומנחם היו נשארו לבד בבית. אני רצתי לשרום וכל זה, חייתי כל זה. הלכנו לפנות בוקר, רצתי וחצה לבית חולים ברגל. אמרתי למישהו, התקשר לבית אליעזר, לא יכולתי למישהו אחר, אין את הטלפון. באו, מה אתם? אמרו לי, כבר יש חתומים, מזל טוב, בן ובת. ידעתי שרי. הוא שקל רגיל, 3 קילו או משהו. וקילו 900, ועד הזה שביקש לצאת ירדה לקילו 700. אדר. והתחלנו לבחור שמות, כל זה מה שיתפנו את אמא ואת מנחם. אז יש לי סבתא מרים רצה שיהיה יצחק בדיוק, זה האבא שלה. אז הם התחילו, אמא ומנחם, מה זה יצחק היום? אמרנו, טוב, זה נחתוך לצחי. והדר, גם כן, מנחם היה איזה חברה בכיתה, שהוא אהב אותה, קראו לה הדר, צחי בן אבא. זה הדר. צחי, הברית היה בבית ילדות. אותו רק הוציאו החוצה קצת, מטפחת כצצים לשפונה. שנו ברכה, אמא שלי רדה, היה לה קילו 700 וכל זה, הם קראו לה ביאפרה. אמא ומנחם קראו לה ביאפרה. ביאפרה? מה זה? ביאפרה. זה שם של ביאפרה, שהמדינה הזאת היה רעב שם, והיו ילדים, רק עצמות, והם קראו לה ביאפרה. לאט לאט. טוב, צחי היה תמיד יותר, תמיד הוא היה תחמן כזה,
שהיינו סוגרים אותם, היה לנו בבית בבית סמואל, מרפסת, ועשיתי דלת מעץ, ופה יד מהסלון למרפסת היה שני דלתות, סוגר אותם, פה זה עץ, דלת מעץ שתקנה לכניסה, ושלא יכלו לצאת החוצה. ואחת אנחנו מסתכלים, צחי בחוץ, איך יוצא? אני יודע מה אתה, הוא זחל? והיה להם שני מיטות, שני לולים, אחרי זה, אבל צריכים מיטת נוער. צריכים, איפה? מיטת הנוער, כפול זה המון כסף היה אז. קנינו שני מיטות, זיכרונו לברכה, מרדכי בא, שבת אחת, הביא קרשים, עשו שמיטה אחת על השנייה. השנייה, הוא היה ישן למעלה מסולם. יום אחד, הוא נפל מהמיטה מלמעלה. צחי? הוא התחיל, כבר קרה יום, 3 אני חושב על זה. הוא ביקש שניקח אותו לבית חולים, הוא לא הרגיש לו טוב כל זה. לקחתי אותו לבית חולים, לא היה קל לבית חולים, הגעתי איתו, עד שאיך שנכנסנו לבית חולים הוא התחיל להקיא. אז הוא אמר, איזה 3-4 ימים, הוא יצא מזה, אבל רק הם הלכו לגן דתי. רגע, הוא היה מאושפז? אשפזו אותו? כן, 3 ימים, 3 ימים, משהו כזה, כן. אני הייתי איתו. סבתא בא, אבל אני חושב שהיא הייתה צריכה להיות עם הדר, או שאכל עבודה, לא אני הייתי שם כל הזמן איתו, כמעט. עד שזה הסתדר. בגן לא היה את הבעיות, הלך לגן דתי, בבית ספר הוא היה מתפרע. לא שמפרע, כנראה הם חשבו, לא מה, מנחם היה כילד טוב בבית ספר, פתאום הוא, וגם אמא שלך רצתה כשהוא יהיה קשה כזה. הוא היה אומרת, מה? מנחם כזה קוינמל בבית ספר, וכזה הוא ירתח ש... עד שהוא בא לבית ספר, המורות חשבו שהוא יהיה גם כמו מנחם, שקט, חביב, מקובל, הוא היה מקובל אבל כל שליש הראשון היו מקבלים את המכתב מהמורה, והגות פה שם, אחרי המכתב היה בסדר. ומי היה מרביץ למי בבית? מי מרביץ? או אמא שלך הייתה מרביצה למנחם. הוא... צחי ידע, לא כל כך זה שמרנו, ידענו, אבל אמא שלך הייתה מרביצה. גם אמא הייתה מרביצה למנחם. הוא... טוב, אולי סבתא תוסיף לך, אני לא זוכר הכל. אבל נחם, למד אמא שלך, אני אגיד לך, אני ראיתי שאמא שלך לומדת לפי היכולת שלה. זה לא זה שהיא לא לומדת כל זה, ראיתי שהיא השתדלה כמה שנה לתת, לא יכולה לדרוש מבן אדם מה שהוא לא יכול לתת. אתה רצה לחברות, לשירים, ללמוד, להכנות בחינות. וכולם למדו באותו בית ספר, נכון? באחד העם. זה בית ספר יסודי? כן. אז למדו 8 שנים. אמא שלך הלכה לתיכון.
מנחם לא רוצה ללכת תיכון. אני חשבתי, הבנתי את מנחם צריך ללכת תיכון, מנחם, כמה שאני הכרתי אותו, הוא לא ידיים של בעל מקצוע, של מקצועי. אמרתי, גם בתיכון, בא אבא, אני רוצה לאורט נתניה. חברים שאמרתי, אם אתה רוצה, אני לא אתווכח איתך, אחר כך שאתה תבוא, הלך הזה קשה, כי צריכים לנסוע באוטובוס של נתניה מוקדם, אז זה בסדר. שם טוב, לאורט נתניה, אז גם כן, שנה ראשונה היה כללית, שם היה איזה 12-13 כיתות, בכיתה אחת, א', גם כן, המורה הייתה באה בו. מה זה, הייתי בא, אני הייתי נוסע לגמורים, אוי, הייתה לקקת אצבעות. שנה ראשונה נתנה לו, תלמיד מצטיין, נתנה לו. היא הייתה, מה זה, היא אהבה אותו. אבל גם כן, התחיל ללכת איזה טעם, הם היו 5-6 חברים, ביניהם בת אחת מאולגה. היא גם מתה עליו, היא הייתה באה עלינו שם לעשות שיעורים איתו וכל זה. בסוף היא התחתנה עם מישהו אחר, היא הייתה מאולגה. הוא לא התלהב. אחר כך אמא שלך הלכה לצבא, ובכללית אחר כך שלחו אותה לחיל האוויר, שם היא קראתה לפלח. ומנחם גם היה מקצועי, די אלקטרוניקה, לחיל האוויר, אז שלחו אותה, הוא ועוד איזה בת אחת מנהריה להכין איזה פרויקט, היו צריכים, לא יודע איזה פרויקט זה היה, להכין פרויקט אחר כך בפורום יותר גדול, להסביר, להציג את הפרויקט. ולכן מה היה שם, נשלח לחיל האוויר, נשלח שהטייסים עוברים מונים עליהם בקרקע. אמן. גם היה שם, היה בסדר, אהבו אותה. הם לא רצו לשלוח את קורס קצינים. לא רצו? לא רצו, המפקד לא רצה, לא רצה להפסיד אותו. אז פעם המפקד שלו נסע, לא יודע איפה זה, הוא ניצל התפנות ועובר על הקורס קצינים. גם בקורס קצינים הוא עזרנו לו, השתדלנו לו שזה היה יותר טוב עם החבר'ה. הם שולחים לו חבילות, אשנבים, בנושא החופש, הם שולחים להם דברים טובים, איתם כל זה. מאוד פשוטים. כי קורס קצינים, את גם כותבת חוות דעת לחבר שאחד מהם נמצא שהוא יכול להיות קצין לאחד על השני, זה היה לי כמו לשנה כזאת. גם היום זה ככה. גם היום זה ככה. גם כיום ככה. ובהתחלה מנחם לא רוצה להיות קורס קצינים. הוא עכשיו לא רוצה להמשיך את קבע, הוא לא רוצה להיות בצבא. ספר, היה אחד שם הקצין, הוא ידע קורא, דבן תלך לשולח לקורס קצינים. טוב, יום אחד הוא אומר, מנחם הולך, רוצה גם שני פגש לו בצבא. מנחם, מה קרה לך? מה זה?
ציפור עשתה לך. צחי והדר למדו שניהם במעל, היא למדה פקידות, הוא למד אלקטרוניקה, למד. אז היה לנו להמשיך. לא, מנחם למד באורט נתניה, והוא המשיך עוד שנתיים לטכנאי. צחי למד לא רצה. אומר, זה לא נותן לי שום דבר, אתה יודע, מה שהוא למד טכנאי, לא נתן לו שום דבר, רק בזבוז של שנתיים. אני אגיד לך, אנחנו לא התווכחנו איתם על הלימודים, שאמרנו, אתם מוכרחים ללמוד את זה וכל זה. מה שהם רצו, חשבו שזה טוב בשבילם. כשהדר התחילה משהו ללמוד בחיפה, בבית ספר להנהלת חשבונות וכל זה, היה לנו הרבה כסף. אחר כך שצחי התחיל ללכת פה לרופין, התחיל ללמוד, ובתואר ראשון, אמרנו, ככה הרבה כסף, בפרטי. הדר הגנה עליו, אמר, אבל שאתה שנתיים עליי, אתה גם שנים עליו. לא. אתה מרוצה? אתה מרוצה? מה מרוצה? מרוצה, היה שווה להשקיע את הכסף. תשמעי, אני אמרתי, לימודים אני מוכן הכל לעשות. כאשר ילמדו מה שטוב. אני אמרתי, ידעתי, אמרתי להם, רבותיי, אני לא למדתי, אבל אני רוצה שאתם תלמדו. תקחו דוגמה זו. טוב. עכשיו אני יכולה להתחיל? כן. עכשיו שומעים? תגבירי קצת את הכל. תגבירי קצת את הכל. להגביר את הכל? ככה, בסדר. ככה בסדר? טוב. נולדתי בירושלים, בבית חולים שערי צדק, שהיה אז ברחוב יפו בירושלים, קרוב לכניסה לירושלים. כרגע הבית חולים הזה הועבר למקום אחר. הוריי, שני אנשים צעירים בראשית דרכם. אמא שלי נולדה בירושלים, אבא שלי בגיל צעיר מאוד, בגיל 3, 4, אולי 5, הגיע לארץ ונשאר אצל משפחה ישראלית בפתח תקווה, חברים של אבא שלו. הם נפגשו על ידי איזושהי חברה של אמא שלי, ומהר מאוד החליטו לבוא בברית הנישואים, ואחרי שנה בערך אני נולדתי. כשהם התחתנו, סבא אלברט עדיין היה בפתח תקווה וסבתא הייתה בירושלים. כן, כן, אבל מכיוון שעיקר הפרנסה שלהם והעבודה, במיוחד של אבא שלי, היה בקשר לפרי הדר, באריזה ובשיווק הפרי, ההורים אחרי החתונה הגיעו לחדרה. חדרה הייתה מושבה קטנה, וכולם הכירו אחד את השני, ויחד איתו היו עוד
חברים שהם היו ביחד. במשך תקופה של הפרי, אז אבא שלי עבד בתור אורז, ואימא שלי עבדה בתור מבררת. העבודה לא נעשתה כמו שאנחנו יודעים כיום בבתי אריזה גדולים, אלא לכל פרדסן היה בפרדס איזשהו מבנה, ובמבנה אותו פרדסן היה קשור לחברה כמו הפאי, כמו יחיד, כמו עוד חברות. אותן חברות, העובדים היו נשלחים על ידי החברות לפרדסים. העובדים היו קשורים לחברות. הפרדסן היה מזמין קבוצה, ואז היו שולחים לו קבוצה של עובדים. למשל, היה אוסף מהפרדס את הפרי לתוך המחסן, הייתה ערימה גדולה של פרי, ואז היו לו נגיד 2 מבררות, אחר כך בזמנו עוד עטפו את הפרי בתוך ארגזים, והמבררות היו מעבירות את הפרי בצורת זריקה לעוטפות, והם היו עוטפות, היה נייר דק עם איזשהו חומר שהפרי לא ירקב. והם היו עוטפות, ואחרי שהן עוטפות, הם היו מעבירות את זה לאורז. אבא שלי היה אורז, והאורזים היו אלה שאחראים על כל הקבוצה, וכל סידור העבודה. נגיד, אם היו חסרים, אם היו רואים שהעוטפות לא מספיקות, הוא היה מוריד נגיד מהמבררות ומעביר לעוטפות. הוא היה אחראי. אחר כך, ויחד עם זה, היו גם נגרים, שהם היו עושים את תיבות הפרי, וזה היה נסגר על ידי כאלה חישוקים. היה נסגר ב4 צדדים, וחלק למעלה, שהתיבה הייתה מתמלאת, אז היו מעבירים את זה לנגר, והנגר היה גומר עם את החישוקים, וככה היו מעבירים. אז אמא שלי הייתה בדרך כלל מבררת, אבא שלי היה אורז. והם עבדו, והם הזכירו דירה בחדרה. בהתחלה הם הזכירו דירה ביציאה מחדרה ברחוב צה"ל, אחר כך הם עברו יותר למרכז, ובדרך כלל העבודה הייתה בתקופת החורף, מתי שיש את הפרי. אבל הבעיה הייתה בתקופת הקיץ, שאז לא היה עבודה, ואבא שלי היה מובטל, גם אמא שלי, והיה עובד בכל מיני עבודות, מזדמנות, פה שם. מה סבתא, שהיא הייתה בירושלים ומה היא עבדה, או שהיא לא עבדה? סבתא בתור צעירה ולפני החתונה לא היה נהוג כל כך שנשים יוצאות לעבודה. סבתא שלי הייתה דווקא, כן, אמא שלי, לא סבתא שלי. אמא שלי הייתה עובדת, אז היה מאוד מודרני, והיו פה הרבה נשים לא יהודיות, כובעים. היא הייתה עובדת בחנות כובעים. והיא תמיד הייתה מספרת שתמיד שלחו אותה לתת כובע למדam הזאת, ולתת כובע למדam הזאת, וכל מיני. היא עבדה בחנות כובעים. ברור שהגיעה לחדרה זה נפסק. וזה מה עכשיו, נוסף לזה, היה להם
היה להם גם חיים חברתיים. רגע, אני רק אקרב את המצלמה כדי שישמעו אותך אולי יותר טוב. היה להם גם חיים חברתיים, מפני שהאורזים התאגדו והיו נקראים אגודת האורז. אגודת האורז היו בכל המקומות שחדרה היה המון פרדסים, פתח תקווה היה הרבה פרדסים. עכשיו מסביב לחדרה אין כל כך הרבה פרדסים. כל השטח מבריכת השחייה עד בית אליעזר זה הכל היה פרדסים משני הצדדים. ופה ברחוב הנשיא, איפה שיש קפה מאוד ברחוב הנשיא, ושם לבפנים, הכל היה מלא פרדסים עד מסילת הברזל. אחר כך יש שכונת ניסן, וגם כן היה הכל, בשביל זה פה היו כמה בתי אריזה, ופה היו הרבה אנשים שעבדו בפרדסנות, אבל יחד עם זה גם בפתח תקווה. עכשיו, האורזים שעבדו, אז בדרך כלל היה להם גם חיים חברתיים ביחד. היה פה בית קפה שנקרא בית קפה עדן, ברחוב הרברט סמואל, כרגע זה חנות בגדים. שם היו תמיד מתאספים, חבורות, צעירים. נוסף לזה שאבא שלי גם היה שחקן כדורגל. אני לא זוכרת באיזה תפקיד הוא מצייר, אבל יש לנו... הוא באופן מקצועי או חובב? לא היה אז מקצועי, הכל היה חובבנות. לא היה מקצועי כמו שהיום בתשלומים וכל הדברים האלה. אז... ויש לנו גם הרבה תמונות שאבא מצולם עם קבוצת הכדורגל שלו. שיחק במכבי בזמנו. עכשיו יש לנו גם הרבה תמונות שיש לו עם חברים, בפתח תקווה וכל מיני מקומות. עכשיו שבימים האלה צריך לזכור שלא היה מעון, לא היה מקום כדי שההורים יוצאים לעבודה, שיהיה לילדים איפה להיות. אז הסידור היה שבחורף, שאמא שלי ואבא שלי יצאו לעבודה, שאני נמצאת אצל הסבתא שלי בירושלים. סבתא שלי הייתה עוד מטופלת עם 3 ילדים, כי לאמא שלי היו עוד 3 אחים, והם היו צעירים ממנה, הם היו בסביבות גיל של 16, 17, 18, אולי פחות אפילו. מבינה? ואני הלכתי אצל סבתא שלי בירושלים. מאיזה גיל? מגיל תינוק. בוודאי שאמא שלי עבדה. וצריך לזכור גם שזה לא היה בתקופה שלנו, שאת יכולת לטלפן כל יום, לא היה בכלל טלפונים. הקשר, התחבורה, בוודאי שלא היה... והיא צריכה לנסוע לירושלים, היא צריכה להזמין 3 ימים לפני זה מקום, ולקבל מספר, ואוטובוסים קטנים, זה יקר. וגם יקר, וגם נסיעה של כמה שעות, זה לא היה פשוט. ומכיוון שעבדו, אז אני לא יכולה לדעת, להגיד לך כל כמה זמן ההורים באו לירושלים. אבל מכיוון שהיו 3 אחים לאמא שלי, אז היה בן, בת ובן. אולי. בכל אופן הזה היה לי... לא הרגשתי... אולי אני לא זוכרת, אבל אני לא הרגשתי, בוא נגיד, זה. וככה עברה תקופה מסוימת. מספר שנים, בוא נגיד. וההורים שלי קנו מגרש, איפה שעכשיו נמצא הבית, ברחוב ביאליק. אז זה לא היה נקרא רחוב ביאליק, זה היה שכונת הנהגים, כי שגרו שם הרבה, הרוב התושבים שגרו באותה שכונה
הם היו נהגים ונהגי אגד, נהגי משאיות, אז קראו לזה שכונת הנהגים. ואז ההורים שלי קנו שם מגרש, ברור שהם לא בנו את הבית, הם קנו איזשהו צריף לא יודעת איפה, והעבירו את הצריף למגרש. ככה מוכן? כן, כן, מוכן. מה זה מוכן? הצריף כלל, זה היה משהו, איך אני אגיד לך, זה כמו שיש שמשאיות מכניסים דברים, מכולות, כמו מכולה, כן? חלק הגדול שלה, חלק יותר גדול וחלק יותר צר. החלק היותר צר, היה שם בוא נגיד קערה בשביל מים, מקום בשביל לבשל ושולחן. ומקום יותר גדול, אז שם כאילו נקרא חדר מגורים. ברור שאחר כך הוסיפו מקלחת, אבל היה צריכה לצאת וללכת, כלומר, זה לא היה מתוך זה, ושירותים בכלל בחוץ. היה מקלחת, בימים הראשונים בכלל לא היה שם מים, קיבלנו מים מהשכנה. זה לא היה ימים כל כך קלים, אבל היה גם ברז? היה בתוך המקלחת ברז? היה במקלחת ברז. למקלחת הוצמדה חבית שהיא הייתה מלאה מים, ומהחבית היה טוש. ובמטבח היה ברז? ובמטבח היה ברז וקערה וקצת ארונות. ברור שהבישול היה על פתיליות כאלה, אידיאלים היה, ברור שלא על גז ולא על חשמל. בכלל חשמל לא היה לנו. לא היה חשמל בכלל. היה מנורות. היה מנורה אחת יותר יפה שנקרא לוקס, ואחר כך מנורה אחר כך יותר קטנה. ואת זה הביאו ממקום אחד למקום השני. וככה זאת הייתה התחלה. במשך השנים, אז אבא שלי ניקה את החצר, היה נקה את החצר, על יד החצר היו פרחים, היו עצים, היה שער עם שדרה. רגע, כשאת נולדת, אז הם עוד לא גרו בבית הזה, הם עוד היו גרים בבתים להשכרה? והיו בשני, אני זוכרת שני בתים, אני לא זוכרת שהיו עוד בתים. וכמה היית שהם עברו לביאליק? כשהם עברו לביאליק אני הייתי, אני יודעת, 5 אולי. אז שמה, אז היו פרחים יפים מאוד, והיו גם, היו שם גם גן ירק, כלומר ירקות, תפוחי אדמה ועגבניות, צנון, בצל ירוק, כל מיני ירקות, היו גם עצי פרי, תפוחי עץ, היו, וגויאבות יש אפילו עד עכשיו, והסקדיניות, אחר כך כבר, בהתחלה אמרתי לך, לא היה מים, לידי השכנה העבירו איזה צינור, ואחר כך חיברו אותנו למים דרך העירייה. זה לא היו חיים כל כך קלים, אבל אף אחד לא חשב שזה קשה, קיבלו את זה איך שזה. ברור שסבתא מרים, אמא שלי, חיפשה בחוץ, לקחה עצים, מדורה, שמה דוד להרתחה, ובחוץ היה ברז מים, ובמשך הזמן היה שם גם מחסן, שם היו מחפשים על קרש, אחר כך מעבירים את זה להרתחה, ומהרתחה מוציאים, ושמים את זה מתחת לברז שזה יישטף טוב. המים הלכו, שם היו לנו גם בננות, כמה שתילים של בננות, ואחר כך היה לנו גם לול של תרנגולות. בהתחלה הם הסתובבו בחצר, ואחר כך מכיוון שהיו ירקות, אז סגרו להם, היה להם לול, סגרו להם שטח גדר,
והרבה פעמים התרנגולות היו יוצאים והיית רואה אין ביצים. מה מתברר? את הולכת ועוקבת אחרי התרנגולת, מתברר שהיא עשתה לה כן והיא דגרה על ביצים לאפרוחים. את מבינה? זה היה בהתחלה שנכנסנו לגור. הגישה למקום הייתה קשה, לא היו אוטובוסים, וברור שלא היה כביש, לא היה כביש בכלל. היה איזשהו שביל. אבל הכביש מחדרה, החוצה לא הוא היה. היה איפה שהכביש הישן היום, או... הכביש שיש היום על יד הבית של סבתא מרים היה שביל. לא נכנסו, אני לא יודעת אם מכונית יכלה לנסוע שם. זה היה שביל, והיו נכנסים לחדרה דרך המשטרה, דרך את מבינה? אוקיי. ובחורף היה נחל. פשוט לא יכלו לעבור בגשם. ובקיץ זה היה שם עשבים. במשך השנים נוספה על יד השכונה שלנו עוד שכונה שנקראת שכונת שלמה. בנו שם איזה שיכון, עכשיו זה כבר לא רואים את השיכון, כל אחד בנה לעצמו. אבל בהתחלה זה היה ככה. במשך הזמן גם אחרי השכונה, לא לצד הכביש, אלא לבפנים השכונה, בנו שם עוד שכונה שנקראת שכונת שמשון, וגם כן הביאו לשם עולים חדשים, זה היה מבנים קטנים, עכשיו זה שכונה עם בתים, עם וילות וכל זה, אבל בזמנו זה היה עכשיו ככה. כדי שאם היית רוצה ללכת למרכז לחדרה מהבית שמה, היית כל השטח, איפה שאגד, איפה שהעירייה, בית המשפט, ביטוח לאומי וכל הבתים על יד, זה היה שטח אחד גדול. לא היה בו שום מבנה, שום דבר. פשוט אדמה נקייה? פשוט אדמה, שטח אדמה. זה היה שטח אדמה, זה היה נקרא הגורן. עכשיו, צריך להבין שבזמנו היו מביאים לשם תבואה, כי חדרה הייתה מושבה חקלאית, היו להם עיקרים, היו שם עיקרים, אז היו מביאים קלחים של תירס, והיה נוסעים עם סוס ודשים את זה, והיו מביאים מכונות בשביל להפריד את החיטה. פשוט זה היה נקרא הגורן של חדרה. היה שם גם שטח שאת יכולת לעבור משכונת הנהגים, איפה שההורים שלי גרו, לחדרה, וזה היה מרחק. עכשיו, בצד אחד של הגורן הזה, היו שם אוהלים, ששם גרו הודים או ערבים, כל אופנים הלכו עם שמלות לבנות כאלה, והם היו עובדים באזור, והיה שם, היה בית חולים בחדרה, הם היו עוברים, היו חוצים, זה לא היה כל כך נעים ללכת, בואו נגיד את זה בצורה... בית חולים שהיה זה יגאל יפה או אחר? לא, בית חולים, זה היה בית חולים ליד שכונת ברנדס. אוקיי. שם זה היה בית חולים, שם הם עבדו. אני חושבת אני יודעת שהם עבדו שם, יכול להיות שהם עבדו גם במקומות אחרים, אבל בעיקר הם עבדו שם. היה להם אוהלים כאלה גדולים, וזה לא תמיד היה כל כך נעים ללכת לשם. אבל לא היה ברירה. אני למדתי בבית ספר אחד העם, אז כל יום הייתי צריכה ללכת שם, כי בית ספר אחד העם זה נמצא במרכז, ואם הייתי צריכה ללכת לקניות, לשוק או לדבר כזה, אז בוודאי לא היה רכב. היו הולכים ברגל, זה לא היה סיפור, בבוקר היית רואה את הילדים, הולכים לבית ספר. אבל מה, האמת היא שגם
בימי חורף, לפעמים לא הלך לבית ספר. לא תמיד היה לך מגפיים, לא תמיד היה לך מעיל גשם, ואם היה לך, אז גם כן בגשמים ובבוץ ובלי מגפיים, אז לא הלכת לבית ספר. אז זה לא היה נורא. במשך הזמן, חושבת, אני לא זוכרת כמה שנים, 6-7 שנים, ככה גרנו בצריף הזה, ואחר כך דליה נולדה. ההפרש ביני ובין דליה זה קרוב ל9 שנים, משהו כזה. ועוד בצריף היא הייתה גרה, אבל אז ההורים שלי החליטו שהם צריכים לעבור לבית, לא לצריף. כי בצריף גם היו ג'וקים ועוברים. אז הם בנו ממש, הביאו קבלן ובנה את הבית. לא היה אז משכנתאות, לקחו הלוואות ובנו את הבית, בנו את החדר הגדול, העול, שזה היה צריך להיות צר, אחר כך אמרו מה זה כזה צר, זה לא טוב, הרחיבו אותו, והקשר עם המקלחת והשירותים והמטבח. המטבח המקורי היה עד איפה שעומד עכשיו המקרר. לא עד המקרר. כל המרפסת מלפנים לא הייתה. היה איזו כניסה קטנה, והחדר השני, חדר השינה שנקרא במרפסת, זה לא בנו את זה בכלל עוד. זה היה בתוכנית. והמרפסת מאחורה הייתה? מה? המרפסת, גם המרפסת ההיא לא הייתה. היה רק את המינימום מה שהיה צריך להיות. שמה לב, הסלון הוא מאוד גדול. ההורים שלי ישנו שם בין שתי החלונות, יש פינה כזאת, איפה שככה בפינתי, היה מיטה רחבה. דליה ישנה, היה מיטה, פה ארון ופה ארון, חיבר ביניהם איזשהו מדף, ולמטה חיברו מיטה שבלילה נפתחה וישנו, ובבוקר הרימו אותה. זה היה ספה. כמו ספה. הרימו אותה וסגרו עם וילון ולא ידעת ששם יש מיטה. אוקיי. ואני ישנתי איפה שעכשיו הטלפון, מצד אחד היה סגור, היה קיר, כי לא הייתה שם דלת כניסה, היה שם מקום, שם אני ישנתי. רק הרבה יותר מאוחר הגדילו את הבית ועשו עוד חדר. ואז כבר, כמו שאומרים, המצב נהיה יותר טוב. ולמה הוא נהיה יותר טוב? כי אמרתי לך שבחורף אבא שלי עבד באריזה. בקיץ לא היה לו עבודה, אבל מסביב לחדרה היו בריכות דגים. ואז הוא התקבל לעבוד בבריכות הדגים. היה לו בעל הבית שקראו לו חיים אמיצי. בעלי הבריכות הדגים זה היה אהרון פרנק ועזרא דנין, שידוע בתור שהיה מקורב לממשלה והיה לו עניינים עם ערבים. ואהרון פרנק, עזרא דנין, ואני לא יודעת מי עוד, לא משנה. איך שאבא שלי הוציא כנראה רישיון נהיגה וקיבל כבר רכב מהבריכות, ואז כבר המצב היה הרבה יותר טוב. א', טוב, בחורף היו תפוזים, ובקיץ היו לנו דגים, שזה היה דבר משמעותי, זה היה עיקר המזון. ואז ההורים שלי יכלו יותר לחסוך, לקנות, ואחר כך בהמשך הם בנו את הבית הגדול וכל זה.
החגים שלנו היו בעיקר היינו נוסעים לירושלים. וכמו שאמרתי לך, הנסיעה לירושלים זה לא היה נסיעה קלה. היו לפני זה מזמינים מקומות, ובבוקר היו עומדים על יד האוטובוס, והוא היה מקריא את השם, ואת החבילות שמו על גג האוטו, והנסיעה הייתה הרבה זמן, וזה לא היה, זה היה חוויה בפני עצמה לנסוע. ובחגים תמיד היינו נוסעים לירושלים, ברור שלא היינו נוסעים יום אחד, נגיד פסח, אז מליל הסדר עד הימים האחרונים את כל חול המועד וכל זה. אותו דבר גם סוכות וראש השנה או חגים אחרים. וגם אצל סבתא שלי המקום לא היה גדול באופן מיוחד, בכלל לא היה פה, אבל הסתדרנו ואהבנו, ולא רק אנחנו באנו, אלא אחר כך במשך השנים האחות של אמא שלי התחתנה, וגם לה הייתה לה כבר ילדה, אז גם היא הייתה בה, וזה היה חברותה, והיו הולכים ובבלים, היו הולכים לקולנוע, וכל זה, זה היה נחמד. אבל אני רציתי, אפשר לקפוץ מדבר אחד לדבר השני? רציתי להגיד לך שגם בירושלים החיים היו, בכל מקום בארץ, היו חיים קשים. כל אחד חיפש לו את הפרנסה מאיפה הוא. עכשיו, סבתא שלי... על איזה שנים אנחנו מדברים? אני לא יודעת להגיד לך שנים, אני יכולה להגיד לך. אני יודעת, בוא נגיד, לפני הכרזת המדינה. כן. אז סבתא שלי הייתה תופרת. הייתה לתפור. ואז, למשל, היו לובשים חולצה, גברים לבשו חולצות. כל החולצה נשארה, כמו שאומרים, טובה, שלמה. צווארון היה נקרע. אז לא זרקו אותה. פשוט סבתא שלי הייתה פורמת את הצווארון, הופכת אותו לצד השני, איפה שלא קרוב, ומחברת, וככה זה היה, ויכלו עוד הפעם להמשיך ללבוש את החולצה. והיו הרבה אנשים של באים ומגיעים, וזה הייתה הפרנסה שלה. היו שנים שסבא שלי נדמה לי בא מדרום אפריקה, סבתא שלי באה מרוסיה. היה לה פה אח שקראו לו ישראל, אשתו קראו לו אסתר, וביידיש קראו לו אסתרייזל. והדוד הזה היה מאוד עשיר. הוא עשה ביזנס, הוא עשה עסקים, והלך לו בעסקים. התחלה היה גר בירושלים, לא רחוק מאיפה שסבתא שלי גר, ואחר כך הוא עבר לתל אביב, והיה לו תחנת דלק בזמנים ההם, והיה להם בית מאוד יפה בירושלים. והילדים שלו, יש לו 5 ילדים נדמה לי, 4 בנות ובן, בת אחת נפטרה. אז הם היו בנות דודות של אמא שלי. והיו שם 2 המבוגרות יותר בגיל של אמא שלי. אז אמא שלי הייתה מגיעה לשם, בנות דודות. העיניים שלה יצאו כי אצל אמא שלה ואצל ההורים שלה הם היו אנשים, בוא נגיד ככה, עניים. לא היה את כל העושר. סבתא מרגלית לא גרה בבית מאבן, זה היה צריף. היה נקי, היה מסודר, אבל זה היה בכל אופן צריף. והם גרו בבית, היה שם, לאחת הבנות היה פסנתר, מה זה בימים ההם פסנתר, היה בית, מטבח רגיל, קרמיקה על הקיר,
וראיתי, את זוכרת את הבית הזה? אני זוכרת במעורפל, אני הייתי שם, אבל במעורפל אני ממש זוכרת, אני לא כל כך זוכרת טוב. היו להם, הייתה בת אחת רעיה, שהיא בגיל של אמא שלי הייתה ברכה, הייתה דבורה, דבורה היא נפטרה, היה אסור לה להיכנס להיריון והיא נכנסה להיריון והיא ילדה את הילדה, ובזמן הילדה היא נפטרה. והילדה קוראים לה דבורה, לבת שלה ועליזה. והיה גם בן שקוראים לו משה. והמשה הוא ירש את רוב הכסף של הדוד, אז הוא ירש. את מבינה? ואז מה? אבל אמא שלי הייתה באה לשם והייתה משחקת איתם וכל זה, אבל ואחר כך הייתה נוסעת לחיים שלה. אבל בזמנו גם סבא שלי, הוא רצה, אני יודעת, להתפתח. הוא נסע לארצות הברית, חשב שיביא משם משהו. סבא יצחק? סבא יצחק. הוא נסע, אבל לא הביא משם שום דבר, שהביא שם נדנדות. כלומר, הוא יביא נדנדות, יבואו ילדים, הוא ייקח מהם כסף, וככה הם יתפרנסו. זה הלך הכל פייפן. מאיפה היה לו כסף לנסוע לארצות הברית? אני לא יודעת.